Γιώτα. Oh!
Ευχαριστώ.
זו הזדמנות להגיד תודה רבה בשם כל ההורים, בשם כל המתנדבים, לכל הבחורי ישיבה שבאים כל מוצאי שבת. אין לי מוצאי שבת. תודה, יישר כוח. זו הזדמנות גם לומר תודה למיקי, לא אני, הוא. שכל מוצאי שבת מגיע או לבתים של הילדים או לבית החולים ולפעמים גם לפה כשצריך. והערב צריך, כי יש לנו אירוע מיוחד הערב. אני חושב שכולם יודעים, רק בן אדם אחד לא יודע מה יש פה הערב. חיה? חיה? אנחנו פה? הכל מוכן? טוב, אז כולם יודעים מה אנחנו שרים היום? מה, באנגלית או בעברית? מה, איך אנחנו מתחילים? אוקיי, because of our guest, our dear guest who came for this מוצאי שבת, we started in English. אוקיי, so, all together. Yeah.
האמת היא, צריך להגיד שחיים נולד לפני... לא, עזוב. כמה שנים, נגיד? לא, לא משנה. תשע. נגיד שגד לך שבועיים. אבל הוא נולד ביום העצמאות, אל תראו אותו ככה. נולד ביום העצמאות חיים, אבל אמרתי, מה, אני אפסיד את המסיבה, אני אהיה בחוץ לארץ ופה יחגגו. אמרתי, חכו, נרגל את זה בצורה נכונה. עכשיו חשבתי גם כן, מה יותר יפה מאשר לעשות את זה בשבת חזק, במוצאי שבת חזק, ומה יותר יפה מאשר לעשות את זה במוצאי שבת שהפסוק האחרון של ההפטרה, נו? רפאני השם וארפא הושעני ויבשע כי תהילתי אתה. I will say in English not a few words for our dear guest who came from abroad. Chaim was born in Yom HaAtzmaut, and I didn't want to miss the party, so I said to the guys here, let's hold the party so I will be able to join the party. And the last pasuk of the Haftarah belongs to Zichron Menachem so much. Refa'eini Hashem Rafa'a Hoshe'eini and we wish Chaim a lot of chazak when it has been for many years to be strong enough to lead us and to continue this beautiful job. דפנה רוצה להקריא. היא רוצה לעשות אימונים. זה הזדמנות. אנחנו מתאים לך את זה, אנחנו מתאימים כל דבר לכל אחד. ולחיים האחד והיחיד, העולם נוצר בכמה ימים, ואם נרצה לתארו, נוכל לעשות זאת באין ספור מילים. יש חיים שנראים כמו מים שקטים, אך בפנים כאוקני אנוס הם סוערים. ויש כאלה העושים רעש וצלצולים, אך בתוכם ריקנות ובלבולים. כל רגע שחולף מרגש וממלא את הזמן בכיף, וגם אם נקלעים לגלים סוערים, הרי בסוף הם נשכחים, או על החוף נשברים. ולפעמים הגיל מביא מחשבות, אך לא השנים הם שקובעות, אלא הנפש שבפנים החותרת ורוגשת. למצוא את הדברים הקטנים שמסביב לקשת, הם אלה שצובעים במכחול את החיים, ממלאים את ליבנו עולם שלם של אנשים. אז נאחל לך שנים רבות של בריאות, עושר, שמחת רעים, ושרק לך ויש ושתישאר צעיר לנצח. עכשיו כתבנו לראשי תיבות של המילים שלך. ח' חובה יום לשמוח, י' יום הולדת שמח, י' יום בו כולנו מאחלים, מ' מכל הלב אותך אוהבים. א' של ארנטל, אין כמוך בעולם, רץ ודואג לכולם, נחמדות וטוב לב, לך תודה מכולם. רק רגע, יש פה לעוד מישהו יום הולדת? למיקי? או שיט. לא שמעתם את זה? We wish Chaim will have a happy life with a lot of enjoy for all of us, and we say that we love him so much that he will stay just like he is today. Thank you. We have another קצת מקבל ונותן הרבה, יהיה אשר יהיה, ומכל הלב באהבה, סיבה לעשות לא צריך, ראש וראשון לכל משימה, טוב לב, לך היום ביום הולדתך, מודים ואוהבים, מכל ההורים והילדים. ביום מיוחד זה, יום של חג, אנו רוצים לברך יותר קרוב לפה איש מיוחד, חיים היקר, שתזכה לשנים רבות של עשייה ונתינה, שברכת השם לעולם תלווה אותך, שימיך יהיו שמחים ומאושרים וכשמך מלאי חיים. חיים היקר, אל חיינו נכנסת בשעה קשה, אותנו עודדת ונתת בנו רוח תקווה,
החדרת בנו מרוח הלחימה שקיימת בך. אז הבנו עד כמה השדגו לך. משקיע מזמנך למען כולם עד אין סוף. אינך מבטר, ממשיך לשכנע ולהילחם, והתוצאות אינן מאחרות לבוא. בזכותך ובזכות פקודך במטרה, הילדים הקטנים שוכחים ומתגברים על המחלה. עם אטרקציות אין ספור וטיולים הרעיבים, מחכים, מצפים ומתחזקים. כל דברי השבח שבעולם אינם יספיקו. עשייתך ועשיית רעייתך על כך יעידו. אח שלו, תדליק שם את הארון. בזכות תושייתכם הרבה, משפחות רבות הוצפו באושר ובשמחה. אז מה עוד נותר לומר שעדיין לא נאמר? חיים היקר, ביום מיוחד זה לך נודה עד מאוד על כל שהפלאת לעשות, על עזרתך הרבה בעיתות מצוקה, על שתמיד היית קשור ומוכן לעזרה. לך עוד נמשיך לאחל הרבה ימים של שמחה, ובקיצור, תודה לך על, על הכל מקרב לב, לב שבאמת אותך מוכיר ואוהב. מיקי, כולם, כל החיים, מיקי, נו. מיקי, וסרבר, אתה יכול לרדת רגע למטה? עוד פעם, תגידי לו. אז רק מיקי, עכשיו נגיד. מיקי, תסתכלו, מיקי. מיקי, מיקי. מיקי, אתה יכול לרדת רגע למטה? היום, היום יום הולדת, אנא שמח וכן לקורא היום.
שרון קריטה. צריכה לכתוב לו אבל. חייבים. רואה פה זה מלא, החלב היא שופכת. תתרחי, קצת תתרחי. זה הרגע לשמלה שלך. כן, הכל יישפך, לא כדאי בעיתון. תפתחי, תפתחי את העיתון, אולי בפנים, בפינות. אמן. תשתיק כבר, נו. הלאה, זה גדול. איך עשתה את זה?